שלום חברים, אני סווטה מסווטה דיין סופ. היום אנחנו נעשה שמפו, שמפו בשיטה חמה. אני אעשה אותו בשיטה חמה מהירה. אתם מוזמנים לעשות אותו בשיטה שאתם אוהבים. זה לא מתכון שלי, זה מתכון של ליז ארלדייז, אני חושבת. לקחתי אותו כבסיס. המתכון גם כאן מופיע מתחת לסרטון. אני עשיתי בו שינויים. במתכון המקורי רוצים קנולה 50% מהשמנים, אני הורדתי את זה. שמן קוקוס רוצים 33%, אני גם הורדתי, כי יש לי שיער יבש, אני חושבת שהוא לא ישרוד את הכמות של שמן קוקוס. שמן קיק העליתי, במקום חימת מנגו לקחתי חימת קקאו, והוספתי שמן אבוקדו. הנה זה שמן אבוקדו שאני אשתמש בו, כבישה קרה, באיכות מעולה. אני גם כן אראה לכם את הקנולה, שמן קנולה. כן, אל תתפלו, שמן קנולה מקציף מעולה, במיוחד שמצאתי בכבישה קרה ולא מזוכח. מוכרים אותו בשופרסל במחיר מאוד נוח, 12-15 שקל לליטר. אוקיי, המיוחד במתכון הזה שהוא נעשה במקום המים, המים מחליפים אותם בחומץ תפוחי עץ, וזה 100% חומץ תפוחי עץ. המאוורר שלי עובד על עוצמה גבוהה. אני מוסיפה משי לתוך החומץ, כי אני רוצה שמשי ישחרר חומצות אמינו, שהן מאוד טובות לשיער, ושיער כמשי, זה בא מכאן. חלק, כן, מהחומץ אני משאירה אחרי בישול. כי סופר פאט, שם הם מחשבים סופר פאט וישר מכינים סופר פאט, אני רוצה להוסיף סופר פאט, שמן של ער הציל או שמן של פירות עץ דפנה, לאורל אויל, לינק לזה אני גם משאירה מתחת לסרטון. גם אני אוסיף כמה דברים טובים, אבקת בחמי, זה אבקה אודית, רובדית, היא מאוד מעודדת צמיחה של שיער ובריאות של קרקפת. אני גם רוצה להוסיף אבקת עלי נים, נים גם כאן ידוע כי מאוד בריא לשיער ולקרקפת. אני מוסיפה ויטמין דיפנטנול, גם אליו אני משאירה לכם לינק, כאחוז אחד ממשקל השמנים. כמובן שאני מוסיפה בשיטה חמה כל התוספות שלי באות אחרי בישול. מה יש לי כאן? יש לי כאן פיירקס, כי התערובת הולכת להתחמם מאוד מאוד מאוד. מאוורר שעובד על עוצמה גבוהה, שלערער את כל העניין. כן, יש לי פה שמנים שכבר אימסתי אותם. יש לי פה בלנדר, כרגיל, ציוד הרגיל שלנו. אוקיי, ומתחום דיגיטלי, וסטיקים לבדיקת pH. כל הדברים האלה, לינקים, אני גם משאירה מתחת לסרטון. אני רוצה להפעיל טיימר, כי זו פעם ראשונה שאני עושה שמפו בשיטה חמה, מהירה, ועוד אני מחליפה את המים בחומץ. זה מאוד מעניין אותי לראות כמה זמן ייקח לי התהליך, אז אני אפעיל פה סטופר. אוקיי, אני מכינה, עשיתי חישובים לפי התבנית הזאת, שגם על התבנית הזאת אני משאירה לכם לינק מתחת לסרטון, שזה תבנית של קילו 300, קילו 400, תלוי איזה גובה רוצים לעשות לסבון בסופו של דבר באמצע. ואני אשים שמנים אתריים, לא רק בשביל הריח, גם בשביל היכולות הבריאותיות שלהם לשיער. שמן אתר ברגמות, הלינק מתחת לסרטון. שמן אתר רוזמרי, זה של החברה הזאת. אני מאוד אוהבת, הוא מאוד פרחי כזה, פרחוני, הוא מריח פרחים מאוד נעים. וכמובן שמן אתר לבנדר, שאני מאוד אוהבת שילוב של רוזמרין ולבנדר. אז בואו נתחיל. אוקיי, זה אחיד ולא רואים פה חתיכות של משי, כל המשי נמס, אפשר להתקדם.
יופי, דקה 7, אפשר לראות שיש לנו פה וולקנו. אוקיי, דקה 11:30, אפשר לראות שיש לנו עוד וולקנו. הסבון מתרומם שוב. בבקשה, תראו. דקה 11:50, תוך כדי ערבוב נוצר עוד וולקנו. וולקנו עם קצב, זה אומר שאנחנו מאוד קרובים לשלב הג'ל. אז נמשיך בערבוב. אפשר לראות את הוולקנו הרביעי. מי שאף פעם לא ראה וולקנו, זה הזדמנות שלכם לראות וולקנו חי, בלייב, מול עיניים שלכם. רואים את הקצב. יופי, עובד מצוין. לקחתי דגימה של סבון מתוך המסה של הסבון שלנו, הוספתי קצת מים, והנה בבקשה, כולם רואים ירוק, גם אני. פייג' של הסבון בערך 10, והסבון מוכן. עכשיו נתחיל להוסיף את התוספות שלנו שמוסיפים אחרי שהסבון כבר מוכן, מה שנקרא אחרי בישול, כי כבר בישלנו הסבון. יש כבר. דקה 19:43. אפשר לראות שהסבון באמת בשלב ג'ל. שקוף כזה. בצבע מאוד יפה. אני מוסיפה את הסופר פאט. אך, יש לו ריח של יער. יש לו ריח של חיים. אני גם מקווה שהוא ייתן צבע ירוק קצת לסבון. יש לו צבע מאוד לא מחמיא. אני מוסיפה את השמנים האתריים יחד עם ויטמין D ואבקות של עלים שאתם זוכרים, אבקת ברחמי ואבקת נים. טוב, אוקיי, אז כעבור 26:49, יש לי סבון חם, הוא סבון מוכן, אני מחכה שהוא יתקרר, ואז אני אחתוך ואני אראה לכם מה יצא לי. עד שהסבון מתקרר, גירדתי כמה חתיכות של הסבון, שם מהכלי, בואו נראה איך הוא מקציף. כמו שאתם רואים, הקצף, קצף פשוט מטורף, מאוד קרמי. חייב להגיד, ומאוד נעים, אני חושבת ששמפו מאוד יתאים, מאוד מתאים, זה אפילו מתאים מבחינת המרקם שלו לקצב גילוח.